טוביה צפיר ועמי גלעד המלווה, תותחים במקום גרביים. תותחים במקום תחתונים, גרביים. היום שלוש ועוד שלוש שווה לי שניים, ואם תבדוק תמצא אומנם זה כך, כי אם תותח שווה לזוג גרביים, אז החשבון איננו מסובך. רגע, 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 אם כך צריך לרוץ יחף בתוך הנעל, אם זה מועיל, ודאי מועיל מאוד לצער, כי אם יחף אתה או לא זה אינו אך, אלא העיקר הוא עוד תותח. טנק במקום זוג נעליים, גופיות שלוש נורים, אם תקנו ספינה ומשחית, ובמקום חולצת שבת גלו יקנו סילון אחד, ובמקום זוג תחתונים שני זכלים או שריונים, ובמקום עצור המתן המכנסיים לא ניתן, לא ניתן. היי, אומצו, אומצו, אתה מרגיש לא טוב, תודה, אני בסדר. אתה חיוור, פניך לא טובים. שלוש בנות רצו לסרוג לי סוודר, היום סורגות לי שלושה רובים. זה רק מראה שהחזית נמצאת בעורף, זה רק מראה שקר מאוד יהיה בחורף, כי כשביקשתי סוודר הן ענו לי כך, אל העיקר הוא עוד תודה. גופיות שלוש נורים, אם תקנו ספינת משחית, ובמקום חולצת שבת קנו יקנו סילון אחד, ובמקום זוג תחתונים שני זכלים או שריונים, ובמקום עצור המתן המכנסיים לא ניתן, לא ניתן. שוב הרסר עובר פה חבר'ה, הוא נטוח. אם אני רוצה שורה כמו סוגט, בחוצת הכפתור עליון פתוח, הבית הוא ראה כוחו של ההרגל. אמנם תותח זה נשק חם, אך בלי גרביים אפשר לחטוף דזלת, מה יאמרו בבית. אל תתפנק חייל חביבי, אל תשכח, אל העיקר הוא עוד תותח. במקום זוג נעליים, גופיות שלוש נורים, אם תקנו ספינת משחית, ובמקום חולצת שבת קנו יקנו סילון אחד, ובמקום זוג תחתונים שני זכלים או שריונים, ובמקום חצור המתן המכנסיים